פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמות שנת תשע"ה. הפרשה פותחת במילים ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. חז"ל אומרים לנו במדרש בתחילת הפרשה, כל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים ואלה מוסיף אל הראשונים. אם כתוב ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אם כתוב ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, זה מוסיף על מה שנאמר קודם לכן. והשאלה היא, למה בדיוק מתכוונים חז"ל? בראשית. למה בדיוק מתכוונים חז"ל שואלה מוסיף על הראשונים, חוזרים בחזרה לפרשת ויחי? והשאלה, מה החיבור שיש בין פרשת שמות לפרשת ויחי? האור החיים הקדוש כותב, ואלה, לומר שהיו אלה הבאים מצרים הצדיקים כאבותיהם. מה ראשונים להם? אברהם, יצחק ויעקב צדיקים עליונים, כך כמעשה האבות כך הבנים. אומר האור החיים הקדוש, ואלה שמות, מוסיף לך השמות הללו של השבטים, זה בדיוק כמו שהיו האבות הקדושים, גם הם צדיקים כאבותיהם. אלה הדברים שאומר האור החיים הקדוש. עוד ירצה לומר, זמן הגלות, אומר האור החיים הקדוש, החלה בברית בין הבתרים. ברית בין הבתרים, נאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ברגע שנהיה זרעו של אברהם אבינו, התחילה הגלות. ולכן את הגלות אנחנו מונים 400 שנה, אנחנו מונים מלידת יצחק אבינו. אומר האור החיים הקדוש, היות והגלות מתחילה מלידת יצחק, אומרת התורה, ישנו חלק של גלות שנמצא כבר בפרשת בחומש בראשית, שם זה נמצא. ואלה, עכשיו זה מוסיף על הראשונים, כי הראשונים היו בגלות בארץ ישראל. אלה עכשיו היורדים מצרימה, אלה הבנים לגלות במצרים. אז לכן, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, זה מלבד אלה שהיו בארץ ישראל, שהרי יצחק אבינו היה בארץ ישראל, והגלות מתחילה אצלו בשעה שהוא נולד, כמו שנאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, והבנו וידעו 400 שנה. אז ברגע שנולד זרעו של אברהם אבינו, כבר התחילה הגלות. ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, ומונה התורה את השמות של שבטי קה, לומר לך, מי ומי הבאים לקבל גזרת המלך לסבול עליהם עול הגלות. מונה התורה את אותם שמות של שבטי קה שבאו למצרים לסבול את העול של הגלות. ולכן נאמר, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, הפירוש, הבאים לסבול עול הגלות במצרים את יעקב, דומים לו בהסכמה לפרוע שטר חוב הגלות. אלה הדברים שרבותינו מביאים לנו. במדרש רבה, בתחילת הפרשה, עומדים חז"ל על השמות שמופיעים כאן בפרשה. התורה חוזרת שוב פעם ומונה את השמות של השבטים, וכאן באים חז"ל במדרש ואומרים, על שם גאולתן נזכרו. השמות של שבטי קה, כמו שהתורה מסבירה בפרשת ויצא, כאשר לאה קרא לו ראובן, וקרא לו שמעון, וקרא לכל אחד בשמות שלהם, והתורה מסבירה למה, באים חז"ל כאן ודורשים את אותה דרשה, אבל לגבי גאולתן של ישראל. לוקחים את שמות השבטים ודורשים אותם לגבי הגאולה. ראובן, שנאמר, ראו ראיתי את עוני עמי. שמעון, וישמע אלוקים את נאקתם. לוי, על שם שנתחבר הקדוש ברוך הוא לצרתם מתוך הסנה. יהודה, על שם שהודו לקדוש ברוך הוא. וכך ממשיך המדרש קטע אחר קטע להסביר למה נמנו השמות, כי השמות באות לבאר לנו שהשמות עכשיו לא קשורים לגלות אלא קשורים לגאולה, על שם גאולתן נזכרו. היום בשיעור הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שכנראה מונח כאן איזשהו סוד שאני עדיין לא יורד לעומקו, אבל לפחות בנקודה אחת אני רוצה לפחות לנסות להבין מה הולך כאן. החומש הזה הוא חומש שמות.
הוא מתחיל בבעל השמות, וחזל שואלים למה נמנו השמות, וחזל אומרים לומר לך שמות, מה אלה היו צדיקים, האבות הקדושים, גם השבטים צדיקים. לומר לך, האבות התחילו את הגלות, השבטים ממשיכים את הגלות. מגיעים לפרק ב', שם התורה עוסקת בלידתו של משה רבינו. מכאן ואילך במהלך הפרק הזה מופיעים כל התהליך של הלידה של משה רבינו, והתהליך של משה רבינו עד שהוא מגיע למדיין, ועד שהוא נעשה חותן אצל יתרו, זה הפרק הזה. ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, ומשה רבינו חוזר בחזרה אל מצרים. בעצם מסופר כאן בפרק הזה מתומצת 80 שנה מחייו של משה רבינו. הרי משה רבינו מגיע אל פרעה שהוא היה בן 80 שנה, אז הם אלה 80 שנה, פרק ב' הוא פרק שמדבר על משה רבינו ו-80 שנות חייו. בשנות חייו של משה רבינו, בתורה כתוב מעט מאוד על משה רבינו, מעט מאוד. מי שרוצה לראות את קורותיו של משה רבינו, צריך לקחת בידיים ספר שנקרא ספר הישר, או ספר ילקוט שמעוני, ששם מעתיקים מה קרה עם משה רבינו במהלך ה-80 שנה האלה. בתורה בסך הכל יש לנו כמה סיפורים בודדים על משה רבינו, אבל משה רבינו עבר כמה וכמה דברים במהלך החיים שלו שהתורה אפילו לא רומזת לזה. אני רוצה שנבחן ביחד דבר מאוד מאוד מעניין. אני חוזר שוב, החומש הוא חומש שמות. הוא מדבר על שמות של בני אדם. הוא נקרא על שם השמות של בני אדם, ואלה שמות בני ישראל. תשימו לב. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מי זה? אמרם לקח את יוכבד. מאיפה אנחנו יודעים? בעזרת השם בשבת הבאה, עלינו לטובה, פרשת וערה, שם מופיע במפורש שאמרם לקח את יוכבד, ויקח אמרם את יוכבד דודתו לא לאישה, ותלד לו את אהרון ואת משה. הנה כאן לך מקום מפורש על הלידה של משה רבינו. התורה כותבת וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. אין לו שמות. לא וילך אמרם ויקח את יוכבד, אין שמות, נעלם. ותר האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. איך קראו למשה רבינו כשהוא נולד? לא קראו לו, הוא בא לבד. אביגדור. עוד משהו? איך? יקותיאל. עוד משהו? טוביה. עוד משהו? טוב. טוב. חז"ל אומרים, בוא נקרא... משה? לא. משה קראו לו רק אחרי שלושה חודשים קראו לו משה. אבל שאמא שלו רצתה להרגיע אותו אחרי שבוע, שם אותו על הכתף, מה קרה לו? איך קרתה לו? ששם אותו על הכתף, אמר לו, מה? יקותי אל גדור, אביסוכו, זנוע, איך קרתה לו? משה לא, משה רק אחרי שלושה חודשים. בוא נקרא, אומרים חז"ל, ויקרא רבה, פרשה א', עוד ג', 10 שמות קראו לו למשה: ירד, חבר, יקותיאל, אביגדור, אבי סוחו, אבי זונוח, טוביה, שמעיה, לוי ומשה. בן פורת יוסף. 10 שמות. טוב. מה יש? מה הוא צריך 10 שמות? כי מקום קבורתו לא ידוע, זה לא בעיה שיקראו לו 10 שמות. טוב. בכל אופן 10 שמות, מי קרא לו את השמות? אז תפתח ילקוט שמעוני, כל אחד קרא לו שם. אמרם קרא לו חבר, כי בעבורו חוברתי עם אשתי, הרי הוא חזר כדי להביא לעולם את משה רבינו, אז הוא קרא לו חבר. יוכבד קרא לו יקותיאל, כי אמרה כבידי הוא מקל שקי וישיבהו האלוקים אליי. מרים קרא לו ירד, כי ירדה אחריו אל היהור. אהרון קרא לו אבי זנוח, כהת הסבא שלו קרא לו אביגדור. נו, הבאנו כבר 5 שמות, כל אחד נתן לו שם. בגמרא, מסכת סוטה, תמצאו שחז"ל אומרים, אחד אמר קוראים לו טוב, ואחד אמר קוראים לו טוביה. טוב, בסדר גמור.
כשאימא שלו היה תופס דמבריס, נכון? הוא נולד מהול, ותרא אותו כי טוב הוא, אומר רש"י מכאן שמשה רבינו נולד מהול. נולד מהול, אחרי הברית, נגמר הברית מילה, הלכו הביתה. איך אימא שלו קרא לו? מה השם שאימא שלו קרא לו? היא רצתה להרגיע אותו. איך היא קרא לו? איך? יקותיאל? בתורה לא כותיב איך קוראים לו. מה? איך קרא לו? אימא שלו קרא לו, כך כתוב, קרא לו יקותיאל. בסדר, אבל שמות נותנים לו, גם אם הוא נולד מהול, התפת דמברית עושים. טוב, אז קרא לו אימא שלו יקותיאל. רבותיי, משה רבינו נולד, לא ידוע איך קוראים לו. שלושה חודשים, ילדה ילד, הוא היה נראה טוב, הוא היה מהול, הכל בסדר גם. איך קוראים לו? אין שם. אין שם. יקותיאל, אביגדור, אביזנוח, ירד, חבר, הכל, כל השמות שקראו לו. אבל אין שם, בתורה לא קוראים לו שם. מה? הלאה. אז תקרא בילקוט שמעוני, זה מאוד ארוך כל שם, להסביר אותו, ייקח לנו הרבה זמן, ייגמר השיעור. אז בואו, נלך הלאה. חלפו שלושה חודשים, אחרי שלושה חודשים, אמא שלו שמה אותו בתוך התיבה, ושמה אותו ביאור. אומרת התורה, ותתצב אחותו למרחוק, לדעה מה יעשה לו. מי זה אחותו? מרים. מאיפה אתם יודעים שקוראים לה מרים? מה אחר כך? כן, אבל איפה כתוב שהיא נולדה בכלל? כתוב לך קודם שהייתה לו אחות. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. אז תכתוב, היה פעם אחד קוראים לו אמרם, נתחתן עם יוכבת, נולדה להם ילדה, קוראים לה מרים, ואחרי שנתיים נולד עוד ילד, קוראים לו אהרון, ואחרי זה בא עוד ילד, קוראים לו משה. אין שום דבר. וילך איש מבית לוי, אין שום דבר, הוא בכלל חתונה חדשה בארמונות פרידמן, חדש לגמרי. שום דבר לא, אתה לא מודע משום דבר, חתונה חדשה לגמרי. יופי, חתונה חדשה, תכף נראה, חתונה חדשה. מהחתונה הזאת נולד ילד, לא יודעים איך קוראים לו. יקותיאל, חבר, ירד, אביגדור, הכל בסדר. בתורה לא כתוב שם, אין לו שם. שמים אותו ותתצב אחותו למרחוק. מי זאת האחות? לא יודע. אחות, תכתוב ותתצב מרים, אין מרים. אין שם. ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. איך קוראים לה? מאיפה אתה יודע? ידע אישי. טוב. מאיפה היא? אין לה שם? למה לא קוראים לה שם? למה לאישה הזאת אין שם? כתוב ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. ראיתי בספר אחד שנקרא אשת חיל, הוא כותב שבתיה לפני ששינו לה את השם אחרי שהתגיירה וקיבלה השם בתיה, השם שלה המצרי נקרא בשם תרמית, זה השם שלה, תרמית. הוא מפנה לאיזשהו מקום ששם זה כתוב, חיפשתי שם, אין. אבל בכל אופן, ככה הוא כותב, תרמית קראו לה. כאן כתוב, ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. הלאה. כן. נו. מה זאת אומרת איך? שמו אותו, שמו בשביל זה, שמו טבע, שיהיה חציצה. שמו חציצה. מי? למה? היא שמה אותו על המים, אה? אז בשביל מה היא צריכה לשים זפת? אם היא נמצאה על החוף, אז בשביל מה צריך לשים זפת? מה? בשביל מה? כן? נו. לא, תכף אנחנו נראה, תכף אנחנו נראה. אתה שואל טוב, תכף אנחנו נראה. טוב, רבותיי, היא הולכת פה לרחוץ, אין לה שם. הלאה. ותפתח ותראו את הילד, והנה נער בוכה. מי זה הנער? מי בוכה? מי בוכה? אומר כאן רש"י, מה שכתוב בגמרא, קולו כנער. משה רבינו, זה מה שרש"י מביא, מה שכתוב בגמרא, מסכת סוטה. אומר המדרש ילקוט שמעוני, אהרון בכה.
והנה נער בוכה ברגע שהיא נגעה בתיבה, ואהרון ראה שלוקחים את האח שלו. אהרון היה בן שלוש, אחיו היה בן שלושה חודשים. אהרון ראה, התחיל לבכות. מי בוכה? והנה נער בוכה. מי זה הנער? אהרון. למה לא תכתוב? הנה אהרון בוכה. אין, אהרון לא פה. הכל נער. מי זה נער? אהרון. בסדר. ותחמול עליו, ותאמר מילדי העברים זה. מאיפה את יודעת שהוא מילדי העברים? אם אח שלו שיש לו כבר פאות מסוצלות, כבר היה בן שלוש, היה לו פאות מסוצלות, אם הוא בוכה כי לקחתי את הטבע, זה אומר, בטוח שהוא יהודי, לקחו לו את אח שלו, לכן התחיל לבכות. ותאמר אחותו, לא מרים, אחותו, אין שם, אחותו מדברת, אל בת פרעה, אין בתיה, לא תרמית, לא בתיה, בת פרעה. הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, בבקשה, אומר, ותלך האלמה, היא כבר לא אחות, עכשיו היא כבר אלמה, לא אחות, תגיד מרים, בשמת האלמה, אחות, אחות, תגיד מרים, פתרת את כל הבעיות. ותאמר לבת פרעה, לכי ותלך האלמה ותקרא את אם הילד, לא יוכבת, אם הילד. ותאמר לבת פרעה, הליך את הילד הזה, וניקיהו לי, ואני אתן את שכרך. ותיקח האישה הילד ותניקהו, לא חס וחלילה, לא יוכבת, אישה אחת לקחה, תגיד יוכבת, לא, אין יוכבת, הכל נסתר. טוב רבותיי, ויגדל הילד, לא משה, ותיבאו לבת פרעה, ויגלה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. עכשיו הוא קיבל שם. אחרי שלושה חודשים היא הוציאה אותו מהמים, קרא לו בשם משה, כי מן המים משיתיהו. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. חלפו להם 18 שנה, אנחנו כבר יודעים שקוראים לו משה, ומשה יוצא לראות בשלום אחיו. ויצא ביום הראשון, והוא רואה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. מצרי אין לו שם, איש עברי יש לו שם, אין שם. ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? מי זה שני האנשים שניצים? דתן ואבירם. למה אתה לא אומר שמות? תגיד, דתן ואבירם הלכו מכות, למה בלי שמות? הכל נסתר פה, שום שם לא מופיע, שום דבר. עד מילא דתן ואבירם לא שנורא, בסדר, אתה לא רוצה לכתוב מי הולך מכות, אל תכתוב מי הולך מכות, אבל למה אתה לא כותב מי האמא שלו, מי האחות שלו, מי אבא שלו, מי אח שלו, מי הבת שלו? שום דבר לא, הכל נעלם. תראו איך מתחילה הפרשה. בהתחלה כשמלך מצרים נותן גזרות, לא קוראים לו פרעה, כל השמות שלו זה מלך מצרים, אין שמות בכלל. והיה כאן מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מי זה המלך מצרים? זה פרעה מספר 2, זה לא השתנה לו השם, מפרעה הפך להיות עכשיו מוחמד, זה פרעה, יש פרעה 1, פרעה 2, פרעה 3. הלאה אומרת התורה, ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, לא ויאמר פרעה, ויאמר מלך מצרים. נו, ברוך השם רבותיי, יש כבר שתי שמות בפרשה, שלא תגידו. ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה. אומרים חדל בגמרא סויטה, זה לא שמות, זה רק כינוי הנדורים כנדורים, זה יוכבת ומרים. אחת הייתה משפרת את הבלד ואחד הייתה פועה לבלד. אם אתה לא רוצה לומר שזה אמא ובת, כי זה לא נראה לך מסתבר, למה? כי בנת כמה הייתה פה מרים? על פי החשבון הזה בת כמה היא הייתה? משהו כזה בסביבות 3, משהו כזה, לא, 5 היה כשהיא כבר נולד אהרון. נו, כאן אתה מדבר איתי שאהרון עוד לא נולד, אז בת כמה היא הייתה? 3, היא תהיה מילדת? לא נראה לי שיש מתנדבות גם במעייני הישועה בגיל 3. יש מתנדבות, אבל לא בגיל 3, זה לא נראה לך מסתבר. לא מסתדר לך, אז זה קלה וחמותה, כך אומרת הגמרא. אם אתה רוצה דעה נוספת, קלה וחמיתה, זה לא הייתה. מי זאת הייתה? יוכבת ואלישבע, בסדר גמור. רבותיי, הדבר הזה פלא מופלא. איך יכול להיות מתחילה פרשה שלמה עוסקת בדמותו של מנהיג שעתיד להוריד תורה לעם ישראל, עתיד להציע את עם ישראל ממצרים,
והתורה מתעלמת מכל המשפחה בתחילת היצירה. אין שם לא לאבא, איש מבית לוי. לוקח אישה מבית לוי. חוץ מזה, האחות שלו זו אחותו. האח שלו זה נער. מי שהולך זה בת פרו. שום דבר לא מופיע שמות, הכל נעלם, הכל חסום וסתום. מה מונח כאן? כמובן שלא את הכל נוכל ליישב היום בשיעור, אבל לפחות נקודה אחת נוכל ליישב היום בסייעתא דשמיא, אבל בעזרת השם נפליג למחוזות אחרים, ובעזרת השם בעוד 3/4 שעה נחזור בחזרה אל השאלה ונמצא את התירוץ איפה הוא נמצא בתוך הפרשה הזאת, ואז נבין מה זה ואלה שמות בני ישראל. וו מוסיף על הראשונים, כדי להבין מה הולך כאן צריכים להתחבר לפסוקים האחרונים בפרשת ויחי, שם תמון הסוד מה שמופיע כאן בפרשה. אז בואו נתחיל בעזרת השם דבר דבור על אופניו, עד שיהיה לנו כאן בעזרת השם פשט חדש. והיה כאן מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים וכל עבודה בשדה. זה השלב הראשון של המרירות. ברגע זה נולדה מרים. מרים נולדה ברגע שהתחילו למרר את חיי היהודים, ובגלל שהתחילו למרר את חיי היהודים לכן נתן אמרם את השם, והשם שהוא נתן לבת שלו זה מרים. אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, למה? על שם המרור, על שם המרור שהכילו המצרים את עם ישראל. השלב הבא, ויאמר מלך מצרים למעדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה, ויאמר בילדכן את העבריות וראיתם על האובניים, אם בן הוא והמיתן אותו ואם בת היא וחיה. הלאה, זה השלב הבא. כאן הגיע לעולם אהרון הכהן. אהרון הכהן הגיע ליום שבו נגזרה הגזרה להרוג את הילדים, ברוש הדבר לקטוע את ההיריון כדי שהאימהות לא יביאו את הילדים חיים לעולם. לכן ראיתם על האובניים, אם הוא בן תחנקו אותו לפני שהוא יוצא לעולם. אומר הפרקי דרבי לזר, אומר שם הרדל, לכן הוא נקרא בשם אהרון. אהרון זה חיבור של שתי מילים, אי הריון. אי הריון זה אהרון, כי אז נגזרה הגזרה שלא יחיו את הילדים. זה השלב הבא. השלב השלישי, ויצב פרעה לכל עמו, כל הבן הילוד היאורה תשליחו וכל הבת תחיון. אומרת הגמרא סוטה י"ב, אמר רבי יוסי בר חנינה, שלוש גזרות גזר. בתחילה גזר עם בן הוא והמיתן אותו. אומר רש"י, לא היה על זה פיקוח, ולכן אומרת התורה ותירן המילדות האלוקים ולא עשו כאשר ציווה עליהם מלך מצרים. למה? כי לא היה פיקוח, אז הם אמרו שכולם ילדו והם לא עשו כלום. השלב הבא מה היה? כל הבן הילוד היאורה תשליחוהו. כאן כבר היה פיקוח אם הם זורקות את הילדים לתוך המים, והיות ושמו עליהם פיקוח אז לא הייתה ברירה והתחילו לזרוק ילדים למים. זה השלב הבא. השלב השלישי, אומרת הגמרא, גם על עמו גזר. הוא גזר כן גם על העם שלו, גם ילדים של המצרים צריכים לזרוק לתוך המים. חז"ל במדרש רבה, שמות רבה, פרשה חוו, מביאים פסוק מאיוב. הזכרנו אותו בשבוע שעבר לגבי ארבעת הגלויות וארבעת הצרות שעברו על יעקב אבינו. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. לא שלבתי מגזרה ראשונה שגזר פרעה עליי, שנאמר וימררו את חייהם, והעמיד להם הקדוש ברוך הוא גואל זו מרים על שם המרור. ולא שקטתי מגזרה שנייה עם בן הוא והמיתן אותו, והעמיד הקדוש ברוך הוא גואל זה אהרון על שם ההיריון. ולא נחתי מגזרה שלישית שגזר כל הבן הילוד היאורה תשליחו, והעמיד הקדוש ברוך הוא גואל על שם המים, זה משה שנאמר כי מן המים משיתיו. אם ככה יוצא ששלושת הגזרות מחולקות לפי שלושת הילדים של עמרם. מה פתאום הולך פרעה ומצווה גם להשליך את הילדים של המצרים לתוך המים, שנאמר ויצב פרעה לכל עמו לאמור כל הבן הילוד. לכל עמו, את מי זה כולל? זה כולל גם את המצרים, אומרים חז"ל. אומר רש"י, מובא במדרש רבה, פרשה א' עוד כ' ב', אמר רבי יוסי בר חנינה, אף על עמו גזר. למה? לפי שחכמי האסטרולוגיה החוזים בכוכבים אמרו לפרעה,
גואל ישראל נתעברה עמו. זהו, האימא של גואל ישראל נתעברה, הגואל נמצא בעולם כבר. ואין אנו יודעים אם הוא מצריה או יהודיה. אנחנו לא יודעים מי האימא שלו. אם האימא שלו מצריה או האימא שלו יהודיה. את זה הם לא מזהים בכוכבים, יש תקלה ברדאר. הם יודעים, התעברה עמו, קיבלו מידע, יש אישור. אבל אם אימא שלו יהודיה, לא עולה, הכוכבים לא מראים. באותה שעה, כינס פרעה את כל המצרים, ואמר להם, תנו לי ילדים שלכם 9 חודשים, ואשליכם ליאור. הוא בא למצרים ואמר, רבותיי, אני רוצה כל אימא מצרית שהיא הולדת, אני לוקח לה את הילד. אמרו לו, מה פתאום? אמר להם, הכוכבים לא רואים אם זה אימא מצריה או אימא יהודיה. אמרו לו, אנחנו לא נותנים לך. בן מצרי לא יגאל אותם. אמרו לו, עם שלו, מה פתאום? בנים של מצרי, אימא מצריה, תלית ראשיה של ישראל, לא יכול להיות. בא המהר"ל בגור אריה, רב צדוק הכהן במאמרים שלו על פסח, שואל שאלה יפה. הכל הם גילו. מה הם גילו? מה פתאום פרעה אמר, כל הבן הילוד היאור תשליכו? צריכים לקחת את הילדים, לזרוק אותם ליאור? יהרגו אותם על המקור. למה צריכים לקחת אותם ליאור? אמרו לו, תראה, אנחנו רואים בכוכבים שגואלן, מושיען של ישראל, עתיד ללקוט על המים. מה זה ללקוט על המים? הם ראו, הוא ימות בגלל מים. אומרים חז"ל, ראו שילקה על המים, אבל מה הם לא רואים? הם לא רואים שהוא ילקה בחטא מי מריבה, ראו על המים. מתי אמא שלו התעברה, הם יודעים. מושיען של ישראל יגיע, הם יודעים. ביום שהוא נולד, הם ידעו, נולד מושיען של ישראל. ביום ששמו אותו בתוך המים, אמרו לו, זהו, הוא שם בתוך המים. אמר פרעה, אם ככה תפסיקו לזרוק ילדים. הכל הם רואים, רק דבר אחד הם לא רואים. אם אמא שלו מצריה או אמא שלו יהודיה, זה הם לא מזהים. לא מזהים, יש בעיה במערכת. זה הם לא מזהים. שואל הגור אריה, שואל רב צדוק הכהן מלובלין, למה הקדוש ברוך הוא את המערכה הזאת שיבש להם? הכל הם יודעים. משה ילקה על המים, הם יודעים. מתי אמא שלו התעברה, יודעים. דבר אחד לא יודעים, אם אמא שלו עברייה או אמא שלו מצריה. למה כאן הלקוט ברדאר, למה זה לא עבד? שאלתו של המהר"ל כאן בתחילת הפרשה, ושאלתו של רב צדוק בביאורו לפסח. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לעמוד עליה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. שואלים חז"ל, מה זה וילך? לאיפה היה צריך ללכת? אומרים חז"ל, גמרא סוטה י"ב, להיכן הלך? אמר רב יהודה בר ביזנה, שהלך בעצת ביתו. תנא, אמרם גדול הדור היה. כיוון שאמר פרעה הרשע, כל הבן הילוד היאור תשליכו, אמר לה, שב אנו עמלים. עמד וגירש את אשתו, עמדו כולם וגרשו את נשותיהם. אמרה לו ביתו, אבא, גזרתך קשה יותר משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ואתה גזרת על הזכרים ועל הנקבות. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה גזרת גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. פרעה הרשע, ספק גזרתו מתקיימת, ספק אין גזרתו מתקיימת. אבל אתה, צדיק, בוודאי שגזרתך מתקיימת. שנאמר, ותגזור עומר ויקם לך. עמד אמרם והחזיר את אשתו, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם. אז זה מה שנאמר, וילך איש מבית לוי, מה הלך? הוא החזיר את אשתו, כבר נולדו להם ילדים. הוא גירש אותה והחזיר אותה. עד כאן. רבותיי, אנחנו רוצים לנסות להבין דבר אחד. המלבים כותב שברגע שאמרם פרש מאשתו, פרשו כולם מנשותיהם, אומר המלבים, הלכו הנשים לגור בעיר אחרת לגמרי. עזבו את המקום, הלכו לגור בעיר אחרת לגמרי. הגברים גרו בגושן, ואנשים הלכו לאיזה עיר אחרת. חלפו 3 חודשים, באה מרים ואומרת לאבא, אבא, אתה הגזרה שלך יותר קשה מפרעה. פרעה לא גזר אלא לזכרים, אתה גם על הנקבות, גם הנקבות לא יולדות. פרעה גזר רק בעולם הזה, אתה גם בעולם הבא, כי אי אפשר להגיע לעולם הבא, אומרת הגמרא בסנהדרין ק"א, בלי שאתה בא נמצא קודם בעולם הזה. את צודקת, ומחזיר בחזרה את אשתו. אומר המלבים, הוא חזר, הלך לעיר הזאת, ששם היו כל הנשים, לקח את אשתו, ברגע שהוא לקח את אשתו, אמרו, שמע, אמרם גדול הדור לקח את אשתו בחזרה, באו כולם, לקחו את נשותיהם בחזרה. רבותיי, אנחנו רוצים לנסות ולהבין כאן דבר אחד. תשימו לב מה הולך כאן. גדול הדור נותן פסק, והפסק של אמרם גדול הדור היה, כך אומרים חז"ל, במדרש כתוב ראש הסנהדרין.
הוא היה ראש הסנהדרין באותה תקופה, היה גדול הדור, הולך ומחזיר את אשתו. בגלל מה? בגלל שהבת שלו, בת 5.5, אומרת לו, אבא, הגזרה שלך קשה יותר מפרו. אז אם היה מגיע אחד מהסנהדרין ואומר לו את זה, נו, אז יש לך אחד שהוא חלק מהסנהדרין. אבל כאן אתה לא מדבר, אתה בא על ילדה בת 5.5, בא לאבא שלה ואומרת לאבא שלה, אבא, הגזרה שלך יותר קשה משל פרו. איך זה מצטייר בחוץ דבר כזה? שיכול להיות שעומדת ילדה בת 5.5, אומרת לאבא שלה דבר, ואבא שלה חוזר בו, וחוזרים כולם. מה מדברים בבית הכנסת? ראית? אמרם גדול הדור החזיר את אשתו, אתה יודע למה? היה לו לחץ מהבת שלו. מה זה? מה מונח כאן? הרי לא בכדינה עשתה כאן הדבר הזה. וחזן מספרים לך, אמרה לו, מה אמרה לו, והוא נענה, והכל בסדר גמור. ומזה שהחזירה אותו, אמרה לו, אני רואה בנבואה, שאם תחזור לאמא, מזה ייוולד מושיען של ישראל. והחזיר את אשתו. ולא משנה מה אומרים, עושה את המעשה הזה. רבותיי, צריך להבין מה מונח כאן, מה הסוד שכך סיבבה השגחה עליונה, שכך יעשה הדבר הזה. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. שואלים חזל, מה זה בת לוי? אומרים חזל, אפשר בת 130 שנה ונקראת בת? היא הייתה בת 130 שנה. איך אתה קורא לבת? היא ילדה? אמר רב חמה בר חנינה, זו יוכבת, שהורתה בדרך ולידתה בין החומות, דכתיב אשר ילדה אותה ללוי במצרים, ועמי קרי לבת. אמר רב יהודה בר זבידה, מלמד שנולדו בה סימני נערות, נתעדן הבשר, נתפשטו הקמטים, וחזר היופי למקומו. גמרא בו בבשרה. ובגמרא סוטה דף י"ב, אמר רב יהודה, שנולדו בה סימני נערות, אומר רש"י, שחזרה לימי אלומיה באורח כנשים, ובתואר פנים ופשטו הקמטים. כך אומר רש"י במסכת סוטה דף י"ב. רבותיי, אם היא הייתה כמו שרה אמנו, שעד 90 שנה לא ילדה אף ילד, אתה אומר לי, בגיל 90 היא חזרה בחזרה להיות נערה. אבל מה שייך לומר עליה חזרה לימי אלומיה? היא ילדה לפני 2.5 את אהרון, ילדה לפני 5.5 שנים את מרים. על מה אתה מדבר חזרה לימי נעורי? על מה אתה בדיוק חזרה? רק לפני 2.5 ילדה ילד. אתה צריך לעשות נס שנתפשטו הקמטים וחזרה בחזרה? היא התחילה ללדת רק בגיל 125. לידה ראשונה בגיל 125. על מה אתה מדבר? צריך לחזור בחזרה לימי נעוריה, לימי אלומיה. בא רב יונוסן אייבישיץ, רוצה לומר דבר חידוש. אומר חזרה בחזרה לימי נעוריה, היא חזרה בחזרה כדי להיות כמו בחורה שעכשיו נולדה מחדש. חזרו לה בתוליה וחזרה בחזרה ממש להיות נערה בתחילת דרכה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יהיה בחינה של פטר רחם. לכן הוא החזיר אותה למצב חדש, כדי שיהיה למשה רבינו מעלה של בחור במשפחה. לכן הוא הלך והחזיר אותה לימי נעוריה, אומר רבי יונוסן אייבישיץ, כדי שמשה רבינו ייוולד עכשיו, יהיה לו בחינה מסוימת של בחור. כך הוא כותב, ביערות דבש חלק ב' דרוש ט'. רבותיי, מה פתאום חזרה בחזרה לימי נעוריה? אומר המזכי לדוד, לאמרם היה ספק האם הוא נהג נכון או לא. למה? אתה הולך, קיבלת החלטה. קיבלת החלטה, עכשיו אתה חוזר בך. אולי מהשמיים ההחלטה הזאת שאתה חוזר לא בסדר. אבל אחרי שהוא ראה שהוא חזר בחזרה לימי נעוריה, הוא ראה שמהשמיים מסכימים לפסק הזה. אם נעשה לאשתו כזה נס, שחזרה בחזרה ונתפשטו הקמטים, אז אומר סימן שמהשמיים מסכימים. תירוץ נוסף הוא כותב בעיון יעקב. למה היא חזרה לימי נעוריה? אומר עיון יעקב, אנשים יכלו לומר, בטח, אמרם יכול להחזיר את אשתו, אבל לא כל אנשים יכולים להחזיר את השותם, כל הבעלים להחזיר את השותם. למה? כי אמרם אשתו בת 130 שנה, ומילא הוא גם יותר מבוגר ממנה, אז אין בעיה שיחזיר את אשתו. אבל אולי בעל ואישה צעירים לא יחזור הבעל לרשותיו, כדי שלא יהיה מצב כזה שיתעברו מחדש ויזרקו את הילדים לתוך היור. אמרם כך נהג, כיוון שאמרם היה גדול הדור, רצה להראות מה צריך לעשות. אבל הוא היה רואה לחזור זה רק לאנשים זקנים, כמו אמרם ויוכבת. אבל באותו רגע שהיא חזרה בחזרה לימי אלומיה, ונתעדן הבשר ונתפשטו הקמטים,
אז היא חזרה בחזרה להיות אישה צעירה. אם היא חזרה להיות אישה צעירה, אמרו כולם, אם ככה סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שכולם נשותם יחזרו אליהם. אלה התמיורים שאומרים רבותינו למה היא חזרה לימי נעוריה. אנחנו רוצים ללכת עוד שלב אחד, בעזרת השם, לנסות להבין עוד נקודה אחת. ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור. רבותיי, ממתי בנות מלכים רוחצות על היאור? איפה מתנו דבר כזה? שואל הספורנו, יתאחל דבר כזה? בנות מלכים יש להם בתוך הארמונות שלהם, יש להם מקום איפה להתרחץ. מה זה הולכת להתרחץ בתוך היאור? איפה מצאת דבר כזה? שאלתו של רבנו עובדיה ספורנו. הוא רוצה לומר שבאמת לא היה דברים כפשוטם. היה, הארמון של פרעה היה על שפת היאור, והיה חלק מהיאור נכנס בתוך הארמון. יש היום גם בתי מלון כאלה, אמרו לי, למשל בים המלח, שאתה לא צריך ללכת להתרחץ בתוך החוף. בחדר, מהחדר שלך, פותחים דלת, ואתה יורד ישר לתוך החוף. יש לך חוף פרטי כזה, של כמה מטר, ושם אתה מתרחץ. אז הוא אומר שזה הפשט, יצא מהארמון איזשהו מקום, ושם נכנסו ישר לטבול בתוכו, פתחו דלת. נו, הדברם הרון נפלא ביותר מה שכותב הספורנו. נשאלת השאלה, אבל איך משה הגיע סמוך לחדר הזה? הכל בסדר גמור. זה שהיא הלכה לרחוץ שם, זה בסדר. אבל איפה היא מצאה את משה רבינו? לא מצאה אמא של משה רבינו איפה לשים אותו, רק בפתח הארמון של, של, של בתיה, שם צריכים לשים אותו. אז מה? גם אם זה 60 אמה, נו, כמה זמן, כמה זה 60 אמה? זה לא נראה ששמה אותו והוא עף עד שמה, זה לא נראה. טוב, בא אבן עזרא ואומר לו, דברים כפשוטם, הלכה לרחוץ על היאור, לרחוץ ממש. כותב אברבנאל, אותו יום היה חמסים, היה חם מאוד, זה היה תאריך של ו' בסיוון, במצרים בתאריך הזה חם מאוד, אומר אברבנאל, והיא פשוט מאוד, הלכה לרחוץ על שפת היאור, כן, למה לא? לכן היא לקחה איתה את הנערות, שישכיחו שלא יתקרבו אנשים זרים, ולכן הלכה לרחוץ שם כפשוטו, אותו דבר כתוב גם בסדר הדורות, ממש כמילים האלה. טוב, המלבים אומר שעד רבה, הקדוש ברוך הוא סיבב, אף על פי שאישה, בתיה, בת פרעה לא הולכת לרחוץ, אבל הקדוש ברוך הוא סיבב שהיא תלך לרחוץ, כדי למצוא את משה רבינו, אף פעם זה לא קרה, עכשיו זה קרה. אלה הדברים שאומר המלבים. רבותיי, בגמרא, במסכת סוטה דף י' ב', בגמרא, מגילה דף י' ג', אומרים חז"ל, ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור, שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. רבותיי, מה זה לרחוץ מגילולי בית אביה? אומר רש"י, לטבול לשם גירות. אז מה זה קשור לגילולי בית אביה? מה זה קשור לגילולי בית אביה? היא הלכה לטבול לשם גירות. ואם אבא שלו לא היה עובד עבודה זרה, אבא שלו היה גוי רגיל, היא לא צריכה לטבול. הוא לא עובד עבודה זרה, נולד לאמא גוי, הוא גוי, לא עובד, אין לו זמן לעבודה זרה. נו, אז הוא לא צריך לטבול, הוא גם צריך לטבול. אז מה זה הלכת לרחוץ מגילולי בית אביה? מאיזה גילולי בית אביה מדובר כאן? מה שואל כבודו? תכף, תכף, הגענו לצרת. הגעת לרגע הנכון. בכל אופן, מה שכתוב כאן בחז"ל, שהלכה לרחוץ מגילולי בית אביה. אני לא נכנס לשאלה ששואל המעריץ חיות במקום, תבילה לא עוזר אם אין לך בית דין. צריך בית דין לתפילה. נו, איך יעזור לך שיכל לטבול מגאולי בית אביה? אתה יכול לענות תשובה, זה קודם מתן תורה, יש הרבה תשובות. המעריץ חיותן בזה, לא ניכנס. השאלה אם זה לעיכובה, זה לא לעיכובה, לא ניכנס לכל הסוגיות ההלכתיות. לפני שנמשיך, היות והתלמיד חכם פה מתעקש שהיה לצרעת, אז קודם בוא נדבר על הצרעת שלה. בפרקי דרבי אליעזר פרק ממח, כתוב לא מה שכתוב בגמרא. בגמרא כתוב שיכל לרחוץ מגאולי בית אביה. בפרקי דרבי אליעזר פרק ממח כתוב שבתיה בת פרעה היה לה צרעת, כך לשונו של הפרקי דרבי אליעזר, והכל צפוי לפני הקדוש ברוך הוא, והייתה בתיה בת פרעה מנוגעת בנגעים קשים, ולא הייתה יכולה לרחוץ בחמין, וידע לרחוץ ביאור, וראתה נער בוכה, ושלחה ידה והחזיקה בו ונתרפאה, ואמרה הנער הזה צדיקו וקיימתו לחיים, וכל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, וכל המאבד נפש אחת מישראל כאילו מאבד עולם מלא, ולפיכך זכתה בתיה בת פרעה להידבק תחת כנפי השכינה ונקראת ביתו של מקום. היא ירדה לא בשביל לרחוץ מגילולי בית אביה, היא ידעה למה?
ירדה כדי להתרחץ מהנגעים שלה, היה לה צרת. אבא שלה גם היה חולה צרת, כך כתוב בחז"ל. במה אבא שלה התרחץ? במה? בדם. הוא שחט 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים בערב וטבל בדם. למה הוא לא טבל ביור? אם המיור כזה טוב, לך תטבול גם אתה ביור. ליאורי, ואני עשיתי, התשובה נפלאה. אומרים לנו המפרשים דבר נפלא, פרעה לא רצה לטבול ביור. למה? כי זה מבחינתו, זה אלוהים. אם זה אלוהים שהוא מחזיק אותו לאלוהים, הוא יטבול בתוך האלוהים שלו, מבזה את האלוהים שלו. אז אמאל אומר, אני לא יכול לטבול שמה. אז במה הוא טובל? לטבול ב-150 ילדים, זה בסדר גמור. לטבול בתוך האלוהים, זה הוא לא מוכן. בתיה, בת פרעה, לא הייתה מוכנה לטבול בתוך אדם. אני אטבול בתוך אדם, היא לא מוכנה. אז איפה היא הלכה לטבול? היא הלכה לטבול דווקא בתוך היור. אם אתה הולך עכשיו לטבול בתוך היור, אז מה אתה עושה? אתה מבזה את העבודה זרה. איך גוי נחשב כמפרק עבודה זרה? אם אתה גוי עובד עבודה זרה מסוימת, והוא שובר אותה, ברגע שהוא שובר אותה, הוא מבטל אותה. אם בתיה, בת פרעה, האמינה, כמו שאבא שלה האמין, שהוא אלוהה, והיור הוא גם כן אלוהה, וליורי ואני עשיתיני, ואני עומד על היהור, שהרשעים עומדים על אלוהיהם. אז היא מאמינה שאבא שלה אלוהים, והיור הוא אלוהים, והיא עומדת על האלוהים, כך מאמין פרעה, הולכת בתיה ביתו, ורוחצת בתוך המים האלה. איך את מבזה את המים האלה? המים האלה זה אלוהים? באותו רגע שהיא ירדה לרחוץ בתוך היהור, מה היא עשתה? היא ביסתה את היהור. אם היא ביסתה את היהור, היא ביסתה את העבודה זרה. ביסתה את העבודה זרה מחזל, ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. אומר הספר עם רי שמי, על פי זה תראה דבר נפלא. בתיה בת פרעה הלכה להושיע את משה רבינו, נרפאה מהצרת. מרים אחותו שדיברה מראשי רבינו, קיבלה צרת. מי שמטפל במשה רבינו נרפא מצרת. מי שמדבר על משה רבינו מקבל צרת. כך אומר הספר עם רי שמי. בספר אוזניים לתורה כותב הרב סורוצקין שבאותו רגע שהיא ראתה כל כך הרבה גופות כאן משוטטות על המים, היא אמרה, אם ככה יש כל כך הרבה גופות שם, היא אומרת, אם ככה אני לא מאמינה ביאור הזה. יאור שאליו אבא שלי אומר לזרוק את הגופות בתוכו, אני לא מאמינה באלוהים כזה. אלוהים שאליו שולחים גופות, אני לא מאמינה לא באבא שלי באלוהות שלו ולא ביאור באלוהות שלו. אומר הרב סולובייצ'יק, כך מופיע בספר אבוידס דוביד, אומר הרב סולובייצ'יק, הקדוש ברוך הוא זימן לה את משה רבינו להציל אותו, להראות לנו שהיא ירדה לטבול מגילולי בית אביה. למה? כי לא ייתכן, אומר הרב סולובייצ'יק, שגוי יחמול על יהודי. והתורה מה כותבת? ותחמול עליו. איך יכול להיות שהיא חמלה עליו אם היא גויה? מוכרח להיות שמה? שהיא התגיירה. אם היא התגיירה, לכן אומרת התורה, שידעה לרחוץ מגילולי בית אביה, לכן ראתה אותו ותחמול עליו, כי באותו רגע קיבלה לב יהודי, קיבלה לב יהודי, הצילה אותו. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו סביב התפילה של בתיה בת פרעה. כן רבנו. על מי אתה שואל? פרעה? מי אמר לך שהוא עלה סעדה בניין כפר? ברוך אתה אדינו אלינו מלך עולם שהכל נהיה מדבורי. אבל מאיפה לקחת שאמר בניין כפר? אבל מי אמר לך שפרעה שחט אותם כדי לקיים את המצווה של כפר? אתה אומר, אבל מאיפה לקחת את זה? אם אתה אומר, אתה צריך להסביר. אז זה בגלל שכתוב, אל תסתכל בקנקן. כאן זה 150 ועוד כאן זה 150. אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בו. לא בגלל כפר, בגלל קנקן. טוב, רבותיי. רבותיי, בוא נתקדם בסייעתא דשמיא. בוא נתקדם ונלך עוד שלב אחד.
אומרים חזל, לאחר שבתיה בת פרעה גידה אותו, לקחה אותו ואומרת לה מרים, אלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, נותנת לה את משה רבינו, מניקה אותו כמה זמן? 24 חודשים. בתום 24 חודשים מחזירים את משה רבינו לבתיה בת פרעה. אומרת התורה, ויגדל הילד, ותביאהו לבת פרעה, ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים השיתיהו. אומרים חז"ל, שמות רבה, פרשה א', אות חו"ב, הייתה בת פרעה מנשקת ומחבקת ומחבבת אותו, כאילו הוא בנה, ולא הייתה מוציאתו מפלטרין של מלך, לפי שהיה יפה והכל מתאבים לראותו. מי שהיה רואהו לא היה מעביר עצמו מעליו, מי שרואה אותו לא עזב את משה רבינו. והיה פרעה מנשקו ומחבבו, ונוטל משה כתרו של פרעה ומשימו על ראשו. נו, אז לגו לא היה. ממה משחקים? כתר של פרעה, לקח משה רבינו, שם על הראש, ברוך השם, ילד פיקח. עד כאן דברי חז"ל. אומר הקדוש ברוך הוא, מדרש רבה, ויקרא רבה פרשה א' עוד ג', רבי יהושע דסכנין בשם רב לוי אומר, אומר הקדוש ברוך הוא לבתיה בת פרעה, משה לא היה בנך, הוא לא בן שלך, וקראתו בנך, כך כתוב, הילה לבן, אף את לא ביתי ואני קורא לך ביתי, שנאמר, ואלה בני ביתיה, פסוק שמופיע בספר דברי הימים א' בפרק ד', ואלה בני ביתיה בת פרעה, ביתיה אומרים חז"ל, בתקה, היא הבת של הקדוש ברוך הוא. אז הוא קרא לה, היא קרא לו בני, והקדוש ברוך הוא קרא לבתיה ביתו, איך קראו לה קודם? אומר הספר אשת חיל, קראו לה תרמית. לא יודע מה המקור שלו, הוא כותב מקור, אני לא מצאתי במקור. טוב, מה? תרמית, תרמית. תף, ריש, מם, יוד, תף. כן? אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. רבותיי, איך ייתכן דבר כזה? חז"ל אומרים, 10 שמות היה לו למשה, ומכל השמות שהיה למשה, לא בחר הקדוש ברוך הוא, אלא בשם אחד. איזה שם? שקרא לו בתיה בת פרעה. איך קראו לו? אמרנו, ירד, חבר, יקותי אל אביגדור וכולי. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, ויקרא רבה פרשה א' עוד ג', אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מכל שמות שנקרא לך, אינני קורא אותך, אלא בשם שקרא לך בתיה בת פרעה, אני קורא לך משה רבינו. מכאן לומדים חז"ל, מכאן אתה למד שכרן של גומלי חסדים, אף על פי שהיה הרבה שמות למשה, לא נקבע שמו בכל התורה כולה, אלא כמו שקראתו בתיה בת פרעה, ואף הקדוש ברוך הוא לא קראו בשם אחר. רבותיי, אני רוצה להבין מה הולך כאן. אבא שלא קורא לו שם, אמא שלא קוראת לו שם, שום דבר לא. רק השם שקרא לו בתיה בת פרעה. משה רבינו נותן התורה, נקרא יקורא שמו בישראל. מי? עומד שם מוסטפה בברית ואומר יקורא שמו בישראל, מוחמד. אתה יודע מה? אבא שלו חשב שם, אמא שלו חשבה, כולם חשבו, על שם מי? בתיה בת פרעה. קוראים שם לנויסן הטוירו על שם מוישה רבינו, הוא נקרא כי בתיה בת פרעה קרא לו את השם הזה? אתה הולך להשוות שם של מוישה רבינו ליקותיאל? מה אתה הולך להשוות את זה? נכון, שכרם של גומלי חסדים, אני מבין, אבל מה השם שנתנה לו בתיה בת פרעה, מצרית? התשובה היא, זה לא הוא נתן את השם. היא נתנה את השם, אבל השם זה לא שלה. השם הוא של הקדוש ברוך הוא. מאיפה אני יודע? כי הגמרא במסכת חולין, קוף למתת, שואלת הגמרא, משה מן התורה מניין? איפה כתוב משה בתורה? איפה הוא כתוב? מפרשת שמות, עד סוף זאת הברכה. כמעט בכל הפרשות מופיע משה רבינו. מה אתה שואל אותי, משה מן התורה מניין? שואלים חז"ל, איפה יש משה רבינו עוד לפני שנולד משה רבינו? איפה הוא נמצא, משה רבינו? איפה הוא נמצא? בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. בשגם, אומר רש"י, גימטריה משה. אם תחבר את השין לשין של משה, תחבר את המם למם של משה, מה חסר לך? היי. תחבר את הבית וגימל של בשגם, בית וגימל יש לך, היי, זה משה. והוא ימיו 120 שנה. למה אתה מחפש איפה משה בתורה ומחפש בשגם? שלא תחשוב לרגע, אומר המהרש"א, שהשם הזה נתנה אותו בתיה בת פרעה. השם הזה נמצא בבריאה מששת ימי בראשית. השם שלו הוא מוישה רבינו. כי אם זה היה על שם מה שקרא לו בתיה בת פרעה, לא קוראים לו משה. למה?
כי אם אתה אומר כי מן המים ישיתיהו, אז איך צריך לקרוא לו? משוי, נמשה, לא משה. ולפי שהגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שעתיד משה רבינו להוציא את עם ישראל ממצרים ועתיד להעביר אותם את ים סוף, לכן קרא לו בשם משה, הוא עתיד למשות אותם מן המים. היא קרא לו משה כי מן המים ישיתיהו. את קוראת לו משה כי מן המים ישיתיהו, תקרא לו משוי, נמשה, לא משה. היא קרא לו משה, היא אפילו לא יודעת מה קרא לו משה. כמו אחד רוצה לקרוא, נולדה לו בת, הוא קורא לבת שלו דבורה על שם הסבא שקראו לו זלמן. מה הקשר בין אחד לשני? אתה קורא לו משה כי מן המים ישיתיהו? תקרא לו משוי, נמשה, מה אתה קורא משה? היא קשה משה כי מן המים ישיתיהו, אז זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא כבר נתן לו שם כזה, כי הוא עתיד למשות את ישראל ממצרים, רק הכניס בתוך הראש שלה לקרוא לו משה. למה משה? כי מן המים ישיתיהו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים רק ללכת עוד נקודה אחת. חז"ל אומרים, בספר דברי הימים, נקרא משה רבינו בן של בתיה. כך נאמר, ואשתו היהודיה ילדה את ירד, אביגדור, ואת חבר, אבי סוחו, יקוטל, אבי זנוח, אלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. מרד זה כלב בן יפונה. כלב התחתן עם בתיה בת פרעה. התחתן עם בתיה בת פרעה, והוא נמנע על הילדים של בתיה בת פרעה, נמנע משה רבינו. שואלת הגמרא, מה יקראו לה יהודיה? היא הרי מצריה. אומרת הגמרא, שכפרה בעבודה זרה, דכתיב עטר את בת פרעה ללחוץ על היאור, אמר רבי יוחנן שירדה לחוץ מגאולי בית אביה. שואלת הגמרא, ילדה? היא לא ילדה, היא רק גידלה אותו. אלא לומר לך, שכל המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו, מעלה עליו הכתוב כי לא ילדו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין במאמרי פסח, מאמר ח"ב, אומר המהר"ל בגור אריה, עכשיו תבין טוב מאוד, ההצטגנינים של פרעה מסתכלים בכוכבים, הם רואים מצד אחד שמי ילדה אותו, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. מי זו בת לוי? יוכבד. מי ילדה אותו? יוכבד ילדה אותו. מצד שני הם רואים בכוכב אחד כתוב, ואלה בני בתיה. מי זה בני בתיה? מוישה רבינו. אז רגע תחליט מהו, הוא בן של יוכבד או בן של בתיה? ולפי שראו פעם אחת שכתוב עליו שהוא בן של יוכבד, ופעם אחת כתוב עליו בני בתיה, באו החרטומים, באו האסטרולוגים, אמרו לפרעה, תשמע, מושיען של ישראל נולד, אנחנו לא יודעים, הוא יהודי, נולד עם היהודיה או מצריה, לא יודעים. למה לא יודעים? כי במקום אחד כתוב שהוא נולד ליוכבד, ובמקום אחר כתוב שהוא נולד אצל בתיה. אז תחליט, הוא יהודי או לא, אנחנו לא יודעים. רבותיי, אם אלה הדברים, עוד נקודה אחת. משה רבינו גדל בבית פרעה. כמה זמן? 18 שנה. או, לדעה השנייה, כמה זמן? כמה? יש דעה שהוא יצא לראות בשלום אחד בגיל 18. אז הוא גדל שם 16 שנה. יש דעה אחת שיצא בגיל 20, עד כמה הוא גדל שם? 18 שנה. יש דעה אחת שאומרת שהוא יצא החוצה לראות בשלום אחד, הוא היה בן 40. אז כמה זמן? על פי זה, 38 שנים. שואל אבן עזרא, תסביר לי, למה סיבבה ההשגחה העליונה שמשה רבינו נותן התורה, יגדל בבית של פרעה? מה זה? אומר אבן עזרא, ולא לבד נתקנו עלילות. השגחה של הקדוש ברוך הוא, שיגדל דווקא בבית פרעה, אתה יודע למה? יקבל עוצמה של מלך. תראה מה זה אומר אבן עזרא. ביום הראשון שהוא יוצא לראות בשלום אחד, מה הוא רואה? איש מצרי, מכה איש עברי. מה הוא עושה? על המקום, מוריד לו את הראש. אם הוא היה עבד שגדל במצרים, הוא היה מוריד למצרי את הראש? היה הולך בצד, לא עושה שום דבר. אבל להיות והוא בן של מלך, עם עוצמה של מלכות, הוא יודע שבאו לפרעה, אמרו לו, שמע, זה עשה ככה. אמר, מיד תוריד לו את הראש. קיבל משה רבינו עוצמה של מלך, אבן עזרא. בספר סוכת דוד, הוא אומר שזה מהשגחה העליונה. למה? כי משה רבינו בגיל שנתיים עזב את ההורים של ההורים שלו. בגיל שנתיים עזב את ההורים שלו, אחרי זה, כשהוא בא לגאול את ישראל כעבור 78 שנים, אומרת לו שרח בת אשר, באים אומרים, הגיע גואל. מה עשה? אל תשאלי מה עשה. הכניס את היד, נהיה מצורע, זרק על הרצפה, נהיה נחש, שפך מים, נהיה דם. אומרת שרח בת אשר, הכל בסדר גמור. אמר משהו? כן, אמר פקוד יפקוד.
פקוד יפקוד זה הגואל. אומר הסוכת דוד, אבל אם הוא היה גודל בבית הורים שלו, אף אחד לא היה מאמין שהוא גואל. למה? כי הוא יודע את הקוד מהבית של אבא שלו. אבל אם הוא עזב את הבית של אבא שלו בגיל שנתיים, אז אבא שלו עדיין לא הספיק להגיד לו את הקוד של פקוד יפקוד. אם הוא יודע את הקוד, סימן שהוא הגואל. עד כאן דברי הספר סוכת דוד. בא רבי צדוק הכהן במאמרים שלו לפסח, ואומר עוד נקודה אחת, ובזה סיימנו את כל הנקודות, ונקשור את הקצוות. אומר רבי צדוק, לפי שעם ישראל היה במצרים מבחינת לקחת לו גוי מקרב גוי, אומרים חזל במדרש, כמו בהמה שנמצאת בעובר, נמצאת בתוך בהמה, נמצא עובר, והרועה שומט אותו החוצה, ככה היו ישראל בתוך מצרים, כמו עובר במאי בהמה. ולפי שצורת הגאולה הייתה לקחת לו גוי מקרב גוי, צריכים להוציא את עם ישראל ממצרים, כמו ששומטים עובר ממאי אמו, כך היה משה רבינו הגואל, חייב להיות כמו בן של בתיה, הוא כבחינה של עובר ירח אמו. ומשה רבינו היה בחינה של עובר ירח אמו, ונחשב כבנה של בתיה, הראיה ותהי לו לבן. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דף למד א', על מראו כבר, אומרת הגמרא, דזיב לי כבר בתיה, היה לו יופי כמו הבן של בתיה. מי זה הבן של בתיה? זה משה רבינו. חזל לא אומרים על משה רבינו, דזיב לי כבת יוכבת, כזיב לי כבר בתיה. אומר רבי צדוק, כי היופי שלו היה היופי שהוא קיבל כביכול מאיפה? מהבן של בתיה. הוא היה בתוך בתיה כביכול. לכן אומר רבי צדוק, כמו שהנגאלים היו בתוך עובר במי אמו, גם הגואל היה צריך להיות בבחינה הזאת. לכן נחשב מוישה רבינו כבן של בתיה, וכך הוא יכל לבוא לגאול את ישראל. רבותיי, אחרי הסיכום הזה, בסייעתא דשמיא, אפשר להתחיל לקשור קצוות. כן רבינו? מה, רצית משהו מיוחד? אבי זה נוח. נו. אם אתה רוצה, אתה יכול לקשור את זה גם לנוח. אתה תעשה מה נוח לך. רבותיי, אני רוצה, אחרי שקיברנו את הכל, יש לנו את כל המוצרים על השולחן, בואו נעשה רבותיי, נראה מה הולך כאן. אני אומר מראש, בניתי יסוד על סמך כמה שורות בספר אחד שנקרא, בספר אחד של רב לייב היימן, זה הספר נקרא חקרי לב, גם בפרשת ויחי הוא כותב את זה, הוא חוזר על זה גם בפרשת השבוע, ואני על זה רוצה לבנות יסוד. בפרשת שבוע שעבר, הפסוקים האחרונים שלנו, מצווה יוסף הצדיק צוואה לשבטים הקדושים, פקוד יפקוד אלוקים אתכם והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. מצווה יוסף, הפסוקים האחרונים, הפסוקים האחרונים בפרשת ויחי, מצווה יוסף, יבוא יום ואתם תעלו ממצרים, אני מבקש ממכם, אומר יוסף, וישבע יוסף את בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה. לפני זה הוא אומר, ואני מרוסף אליך ואנוכי מת ואלוקים פקוד יפקוד אתכם ואלה אתכם, לכן אני מבקש ועליתם את עצמותיי. רבותיי, עם ישראל מקיים את הציווי, הוא מקיים את הציווי, אומר את התורה, נקרא את זה בעוד שלושה שבועות. אומרים חז"ל, פסוק בתורה, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי ישבע השביע את בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה. למה משה רבינו צריך לקחת את העצמות של יוסף? תסבירו לי. משה רבינו הוא אחראי על יוסף? משה רבינו צריך למצוא את הארון של יוסף, אחרי שהוא מצא וכתב על אישור, מוציא את הארון שלו מהמים, מה הוא צריך לעשות? לקחת את הארון של יוסף, לקחת את זה למשפחת מנשה ואפרים, גיל רבותיי, זה הסבא שלכם, הוצאתי אותו, הוא מוכן, בבקשה תיקחו אותו איתכם ביחד, הוא סבא שלכם. העלו את יהודה, מי סחב את הארון של יהודה? שבט יהודה, וזבולון, שבט זבולון, ולוי, שבט לוי, וכולם לקחו, מי זה איתכם? אומר רש"י, איתכם ביחד עם השבטים הקדושים. אז מי שלקח את יוסף, מי שלקח את ראובן ואת שמעון ואת לוי, כל אחד השבט שלו. משה רבינו צריך לקחת את הארון ולהגיד, בבקשה, קחו את הארון לשירותכם, טפלו בו.
ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע השביע את בני ישראל עמו. מה השביע? השביע בני ישראל למה? שיקחו אותו. אבל הוא אמר על משה רבינו, התשובה היא כן. הבין משה רבינו שבשעה שבא יוסף ואמר לשבטים הקדושים, רבותיי, יגיע בן אדם שיגיד את קוד הגאולה. מהו קוד הגאולה? קוד הגאולה הוא פקוד יפקוד, זה קוד הגאולה. שהלכו לסרח בת אשר ואמרו לה, הוא זרק נניה נחש, אמר רבותיי, נחש נחש. אמר משהו? כן, אמר פקוד יפקוד, אז זהו גואל. באותו רגע שאמר יוסף, יגיע גואל שיאמר פקוד יפקוד, הוא ייקח את העצמות שלי. אם בקוד יפקוד אלוקים ועליתם את עצמותיי מזה, הוא, מי שיגיד פקוד יפקוד, הוא ייקח את העצמות. למה? לפי שהיה גלוי וידוע לפני יוסף, שמשה רבינו יהיה הגואל, והוא יאמר פקוד יפקוד, אומר, הוא ייקח אותי חזרה לארץ ישראל. למה לא השבט שלך? רבותיי, בוא נלמד קצת מקורותיו של משה רבינו, ונבין כאן דבר נורא, פשוט נורא והיום. משה רבינו נולד, אור בבית, שמחה בבית, אור של ששת ימי בראשית היה בבית. נולד מעול, איזה שמחה הייתה להם. רבותיי, כמה זמן זכתה אמא שלו לגדל אותו? כמה זמן? שנתיים. בגיל שנתיים לוקחים את משה רבינו ולוקחים אותו לבית של פרעה. הוא לא רואה יותר את ההורים שלו. אין הורים, אין אחים, אין אחיות, שום דבר נגמר. כתוב בחז"ל במדרש, אמא שלו עשתה לו חופה. חופה על התיבה שהיא שם אותו, אמרה, משה, אני יותר לא אראה אותך בחופה. לא אראה אותך כך, להיפרד ממך, אין בר מצווה, אין חתונה, לא השתתף בחתונה שלך, להתראות משה רבינו. מוסרת אותו לבתיה בת פרעה, אין יותר שום דבר. תראו איזה חיים נוראים היו למשה רבינו. משה רבינו עד גיל 18 היה שם בבית פרעה, לא נתנו לו לצאת החוצה. לא נתנו לו, מחבקו, מנשקו, מחבבו, לא רוצים לצאת החוצה. בגיל 18 יוצא לראות בשלום אחיו, על היום הראשון, הוא מחסל מצרים. ביום השני אומרים נדב, נבא ואבירם, דתן ואבירם, הנה אתה הולך להרוג אותי, הולכים מלשינים אותו. כמה זמן זה לקח? מעמידים את משה רבינו לדין. הוא בורח לאיפה? למדיין. רבותיי, מה קורה במדיין? הוא מגיע לשם, יש שם תמונות, הוא מסתכל מרחוק, הוא רואה רועים, מדיינים, לופים את הבנות, נותנים להם לשאוב מים, ואחרי שהוא שואב מים, בתוך השוקת, באים הרועים, מגרשים אותם, תודה רבה שמילאתם לנו, ונותנים לתון לשתות. בא משה, מתערב, מה עושים הרועים? תופסים את הבנות, זורקים אותם בתוך הבאר. בתוך הבאר, גלו גלו גלו, כולם בפנים. משה רבנו מסתכל, טק, שואב אותם החוצה. שנאמר, וגם דלו דלה לנו, מוציא אותם מהמים, אומרים חז"ל. הולכים הרועים, רוצים לתקוף אותם פיזית. ויקם משה ויושיען, אומרים חז"ל, ויושיען, נאמר, צעקה הנערה, ואין נושיע לה. רצו לתקוף אותם פיזית. הולכות הביתה, שואל את המיתרו, איך חזרתם כל כך מוקדם? אתם חוזרים חוזרות בחמש וחצי. מה קרה? חזרתם במינכן. אל תשאל, הגיע אחד, איזה מצרי, עזר לנו איזה, אל תשאל, אם הוא לא היה הוא, כבר היינו כולנו זיכרונם לברכה. חצו, סרקו אותנו במים, איזה אלימות, מזל שהיה שם. ביו, למה זתן את האיש? קראה לו ויוכל לך, בבקשה, תקראו לו שיבוא. משה רבינו בא הביתה, יתרו מארח אותו, שואל אותו יתרו, תגיד, למה יש לך בגדי אסיר מצרי? כתוב לך פה, שירות בתי הסוהר, דמנהור. למה? למה? אסיר 317587, למה? אומר לך את האמת, לפני חמישה ימים עשיתי חיתול ממוקד, היה איזה אחד הרביץ לאח שלי ואני אמרתי משהו וגמרתי אותו. מה אומר לו? אתה רוצח? אתה רוצח? אני בבית שלי ואני רוצח? חס וחלילה אומר, לך מפה! לך מפה! אחי אומר, מה? אם אתה תלך מפה תגיד שהיית אצלי בבית, עוד ישימו אותי שאני משתה פעולה של רוצחים. בוא תפס אותו. איפה הוא שם אותו? בוא בוא. איזה חוטא נהדר. לוקח את החתן העתידי שלו, שם אותו בתוך הבור. כמה שנים הוא היה בתוך הבור? 10 שנים.
10 שנים יושב משה בתוך הכלא, לא רואה אור יום. ותר אותו כי טוב הוא, כל הבית יתמלא אור, תמים אותו בתוך הבור. בגיל 18 הוא יושב בכלא עד גיל 28. למד אמר הוא בגיל 20, הוא יושב בגיל 30. 10 שנים ציפורה הולכת כל יום, זורקת לתוך הבור סנדוויצ'ים. הוא עובר 10 שנים, ניגשת ציפורה לאבא שלו, אומר, אבא, מה עם זה ששמת אותו בתוך הבור? מה איתו? מה זה מה איתו? צריך לעשות ליקוט עצמות. מה זה מה איתו? בטח מת מזמן. הוא אומר, אתה יודע שהוא מת, אולי יהודי יש להם ניסים. אתה יודעת מה, בוא ניקח פנס, נרד למטה. יורדים לפנס, כבר שומעים זמזום, מישהו לומד למטה. זמזום, מסתכל. משה רבינו חי, ברוך השם. חי משה רבינו, ברוך השם. יושב והוגה בתורת השם. מוציא אותו מהבור, לאיפה הוא הולך? לגינה. מה יש לו בגינה? אתה מדבר על להוציא את המקל. זה היה יותר מאוחר, טוב. חשבתי אומר, הלך לגינה להתעברר. רבותיי, לאיפה משה רבינו מגיע? לאיפה? לקוש. משה רבינו נהיה בקוש, מלך בקוש. מה? בראשון לנובמבר, מאיפה אני יודע מתי? תאריך אותי אותו. בקיצור, רבותיי, הגיע לקוש, יושב בקוש, ברוך השם. כמה זמן הוא מלך בקוש? כמה? 40 שנה מלך בקוש. מה יש לך לחפש בקוש, תסביר לי? מה אתה מחפש בקוש, מלך בקוש? מה יש לך שם? בית חב"ד? מה אתה מחפש בקוש? יושב בקוש מלך, 40 שנה יושב שם המלך. חוזר בחזרה לבית יתרו, מתחתן עם ציפורה, הולך לגינה, מוציא את המקל, מתחתן עם ציפורה, נהיה רועה צאן. נולדים לו שתי ילדים, והקדוש ברוך הוא בא אליו בסנה. רבותיי, שמעתם מה זה משה רבינו? אתם יודעים מה עבר משה רבינו? משה רבינו עבר 80 שנה של סבל נורא. בלי אבא, בלי אמא, בלי אחים, בלי אחיות, בלי כלום. שום דבר לא היה למשה. בגיל 80 הוא יוצא החוצה, ונהיה פתאום מלך בעם ישראל. ויהי בשורון מלך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בך בחרתי, אתה נהיה גואל. רבותיי, אתם יכולים להאמין חיים כאלה? אתם יכולים להאמין חיים כאלה שבן אדם עובר? תשאלו מישהו, תגידו, מה הריזומה של משה רבינו? מה הוא חג? משה רבינו, שני שלישים מהחיים שלו, אכל דברים נוראים, ישב בתוך בור, מלך בקוש, מה הוא צריך את כל הדברים האלה? רבותיי, בואו נלמד יסוד. ואם אנחנו צודקים, אז ודאי שהדברים נכונים. אם לא, אני השם, אל תתלו את זה באף אחד אחר. כשהקדוש ברוך הוא בחר במשה רבינו להיות גואלם של ישראל, זה לא היה כשמשה רבינו נהיה בן 80. זה היה בראשית הבריאה, כשמשה רבינו נבראו הנשמות, נברא משה רבינו להיות נותן התורה. הוא האיש, בחר בו הקדוש ברוך הוא להיות נותן התורה. כמו שהוא בחר באברהם אבינו, שהוא תחילת ההוויה היהודית, זה אברהם אבינו, שנאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, אל תקריא בהיברם אלא באברהם. אברהם אבינו הוא ראשית האבות, משה רבינו נותן התורה. רבותיי, נותן התורה חייב להיוולד בשבט לוי. למה? כי שבט לוי הוא השבט המיוחד לנתינת התורה בעם ישראל. אומר משה רבינו פרשת וזאת הברכה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. שבט לוי הוא מנחיל התורה, אומר הרמב״ם, במי בחר הקדוש ברוך הוא? במי בחר יעקב אבינו להיות מנחיל התורה? הוא שלח את יהודה לפניו גושנה, אבל מי היה זה שהיה ראש ישיבה במצרים? אומר הרמב״ם, לוי, כך הרמב״ם מביא בהלכות עבודה זרה. לוי הוא הראש ישיבה. לוי הוא הכוח של העברת התורה בעם ישראל. משה רבינו בששת ימי בראשית נבחר להיות גואלם של ישראל. משה מן התורה מניין? בשגם הוא בשר, והוא ימר 120 שנה. אז משה רבינו הוא גואל מראשית הבריאה, הוא נותן התורה. רבותיי, ביום השמונים שלו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא באוזניו ואומר לו, אתה הולך לגאול את ישראל. שבעה ימים
מנהל איתו הקדוש ברוך הוא מסע ומתן הלוך ושוב, הוא לא הולך לגאול, הוא לא מוכן לגאול. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם, אתה נבחרת להיות הגואלם. אמר משה, אני לא הולך. למה אתה לא הולך? ביום השביעי אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, אני לא הולך לדרוך על אח שלי. לא הולך. אח שלי הוא המנהיג במצרים, אני לא הולך. עם ישראל סובל 600 אלף איש. אמר משה רבינו, זה לא בעיה שלי. הבעיה שלי, לא לגעת באח שלי ולא לפגוע באח שלי. לא מוכן ללכת לגאול את עם ישראל על חשבון דריכה על אח שלי. עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אין לך מה לדאוג, ורעך ושמח בליבו, הכל יהיה בסדר. רבותיי, שימו לב. גואלם של ישראל לא יכול להיות גואל שיש בו סטרח כלשהו של עבירה. לא יכול להיות. אם הקדוש ברוך הוא בוחר גואל, הגואל חייב להיות 100% נקי, בלי שום סרח של אבון. אז אם משה רבינו היה נולד בשבט בנימין, משה רבינו היה יכול לגשת לגאולה בשקט. למה? כי שבט בנימין הוא השבט היחיד שאין לו בעיה עם מכירת יוסף. היחיד שאין לו בעיה עם מכירת יוסף. למה? כי הוא לא השתתף במכירה. אבל אם משה רבינו שייך לשבט לוי, בשבט לוי היה אחד מהיוזמים של המכירה. אומר שמעון ללוי, הנה בעל החלומות על הזה, בא בו ונהרוג אותו. לוי הוא החלק במכירה, שותף של שמעון, שמעון ולוי אחים. החלקם ביעקב, אפיצם בישראל, אומר יעקב אבינו. אתם שותפים ביחד במכירת יוסף. איך מנקים? איך מביאים את משה רבינו לניקוי כדי שיבוא לקבול הסטוירו? משה רבינו צריך לעבור אותו דבר מה שעבר יוסף, אותו תהליך על הגוף שלו. אם הוא יעבור את התהליך הזה, הוא יזכך את עצמו כדי לקבל את התורה. כמו שיוסף הצדיק נותק מאבא שלו, ובן כמה היה יוסף? היה בן 17 שנה. וכמה זמן הוא נותק? הוא נותק 22 שנה עד שהוא ראה את אבא שלו. אבל כמה זמן ישב יוסף בתוך הכלא? 10 שנים. לוקחים את הבן הזקונים של עמרם, מי הילדים שלו? נולדה יוכבת, נולד אהרון, ואחרי זה נולד משה. אתה לקחת את הבן הזקונים של יעקב, עכשיו יקחו את הבן הזקונים של לוי. לוקחים לוי, כבר לא נמצא כאן. וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, מי האחרון המתים? האחרון המתים הוא לוי, אומרים חז"ל. הוא האחרון שמת. הוא האחרון שמת, משה הולך לקבל התורה, ואתה לא יכול לקבל את התורה. למה? כי אתה נוסע על הכתפיים שלך, שאמרם הוא הבן של לוי, הוא הבן של קהת שהוא בן של לוי. חייבים לנקות את זה, אתה לא יכול להיות נותן התורה במצב הזה. הולך משה רבינו וגודל בבית של פרעה. כמו שיוסף הצדיק ירד למצרים, ואיך הוא עבר את התהליך? בהתחלה מכרו אותו לישמעאלים, והישמעאלים למי מכרו אותו? למי? למדיינים. והמדיינים מכרו אותו למצרים. יוצא שיוסף עבר מצרים, ובמצרים עבר מדיין. אם יוסף עבר מצרים ואחרי זה מדיין, מה עובר משה רבינו? משה רבינו נמצא במצרים ואחרי זה במדיין. מה השלב הבא? יוסף יושב בתוך הכלא 10 שנים על אשת פוטיפר. משה רבינו מוכנס לכלא 10 שנים. 10 שנים ציפורה לא מבקשת מאבא שלה. אבא, תראה מה איתו. למה את לא מחכה אחרי חצי שנה? אומרת, אבא, מה איתו? חצי שנה הוא יכול לחיות בפנים? מחכה 10 שנים. למה 10 שנים? יוסף ישב בתוך הכלא 10 שנים, משה רבינו יושב בבור 10 שנים. מהבור, מאיפה יצא? כי יצא יוסף מן הבור. מתי הוא יצא? בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. יצא בראש השנה מבית האסורים, ומה נהיה? מלך. כשמשה רבנו יוצא מתוך הבור, לאיפה הוא הולך? לכוש. מה נעשה בכוש? מלך. יוצא שכל מה שקרה ליוסף קורה עכשיו למשה. אחרי שהוא עבר את כל הסיכוך הזה, נשאר רק עוד דבר אחד. שמעון ולוי אמרו, בוא נהרוג אותו, ובגללו מכרו אותו למצרים. אמר יוסף, מי שהוריד את העצמות שלי למצרים, הוא יחזיר בחזרה את העצמות שלי לשכם.
משכם גונבתי ולשכם תחזיר אותי. מי גנב? מי גנב? התשובה היא, לוי הוא הגנב. לוי הוא הגנב, אומר יוסף, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה. מי? מי שיגיד את הקוד של פקוד יפקוד, הוא ייקח את העצמות. אומר משה, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. למה אתה לוקח איתך? אתה לוקח איתך כי לוי נתן הוראה. ממנהלי שמעון ולוי היו יוזמים את זה, לא היה מגיע מחירה. משה הוריד, שבט לוי הוריד, הוא מחזיר. אם ככה רבותיי, אני חושב שפענחנו את הקוד. אילו היה כתוב, וילך עמרם ויקח את יוכבד, ותלת לו את משה, ואחרי זה, לפני זה נולדה מרים, ואחרי זה נולד אהרון, ואחרי זה נולד משה, היית מביא סיפור כפשוטו. היה כאן עמרם, יש כאן יוכבד, ויש כאן משה, ויש להם אחים, וילדו. אומרת התורה, לא! אני רוצה לומר לך, כל מה שקורה עם משה רבינו כאן בפרשה לא קשור לעמרם בכלל, לא קשור ליוכבד בכלל, לא קשור למרים בכלל, לא קשור לאהרון בכלל. אתה יודע למי זה קשור? וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. זה קשור רק לבן אדם אחד. כל מה שהוא עובר עכשיו קשור אך ורק לאדם אחד. מי הוא האדם? לוי הוא הבן אדם. אם לוי הוא הבן אדם, אני לא כותב את אחד, לא עמרם ולא יוכבד ולא מרים. וילך איש ויקח את בת ותעמוד אחותו ואחיו צועק כולם. מי זה? זה לא מעניין מי זה. כל מה שהוא עובר זה דבר אחד. מי? הכל תלוי בגלל וילך איש מבית לוי. הכל מה שגומרים ללוי. לוי הוא גם האחרון הנפטרים מהשבטים הקדושים. ואלה שמות בני ישראל. וב מוסיף על עניין ראשון. העניין ראשון, מה כתוב? וישבע יוסף. מה הוא משביע אותם? פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה. אז ההתחלה של ואלה שמות קשור למה? ואלה שמות קשור למה שנאמר בפרשה הקודמת. מי מעלה את העצמות שלו? משה רבינו, שהוא נולד מוילך איש מבית לוי, הוא מעלה את העצמות של יוסף הצדיק, ובכך הוא מביא את העניין לתיקון. עכשיו, כשמשה רבינו נקי מוילך איש מבית לוי, יכול משה רבינו ללכת ולתת את התורה לעם ישראל. למדנו כאן קטע אחד, פשוט מאוד בפרשה, עם כל כך הרבה סודות וכל כך הרבה עומק. התחלנו את ימי השובבים. ימי השובבים זה הימים שבהם כל אחד צריך לחזור בתשובה. דרך אגב, זה הימים היחידים שקשורים בפרשות. אין לך שום דבר, לכל דבר יש תאריך. המועדים היחידים שקשורים לפרשה ולא לתאריך זה ימי השובבים. השובבים זה ימים של תשובה. גם ענייני בין אדם לחברו נמצאים בתשובה הזאת. יזכנו הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר רבי למלך מלז'נץ, תן בנו שנראה כל אחד מעלת חברינו ולא חסרונם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, ישנו יהודי שגר בגרמניה, אבל שומע את השיעורים תמידים כסדרם. הוא נרתם לעניין להוציא את השיעורים לאור, ואחד יהודי בחיפה יושב ומשכתב את השיעור, שמו מאור גבאי, הוא כותב את השיעור, ובאמצעות האפשרות הכלכלית של הרב אהרון דוב דניאל שיינברגר ובני משפחתו מממנים את ההפצה של השיעורים. אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו, כה ייתן השם וכה יוסיף, שיזכה לכל מה שהוא צריך ולגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.